one shot. Arrêtez mes choses, soupe. Là. On est râle. Attendez, arrêtez mes choses, soupe, quand t'es retenu avec ta tête. Ma. T'as droit de faire qui, dommage. Ma, là. Et. Là. אני רואה לי אנחנו מדברים על הפרשן, אני לא יודע אם יש שראיתי בכלל תלמיד. אה לא לא לא, הוא גבוה, הוא גבוה, הוא גבוה, הוא גבוה. לא נראה לי הוא אבן. השיער שלו כחול. לא. אני אומר לך, אצלי נראה לי הוא לא היה, אולי לא אותו מישהו. חוץ ממנו. מה, מאיר גם מדלג, אני לא יודע מה איתך. זה גיי, זה פשוט גיי. בואי איזה זה לא הופך את זה לפחות גאה, אבל...